כל מי שרוצה להרוויח יותר כסף מהעסק שלו, חייב להתבסס קודם כל על נתוני העבר שלו. נתוני העבר זה יחסי ההמרה של העסק, מחיר ממוצע לעסקה, יחסי הסגירה, מה היחס בין מישהו שנכנס לדף הנחיתה והשאיר פרטים, מה היחס בין הליד לזה שהוא הגיע לשיחת טלפון, והאם הוא היה רלוונטי והאם הוא סגר. אז כשהוא יסתכל על 3 החודשים האחרונים, והוא יבין כמה כסף הוא הכניס מכמה אנשים, הוא יוכל לעשות הנדסה הפוכה. דרך אחת זה למכור, לעלות מחיר, שזה בא לשתי אפשרויות. אחד פשוט לעלות מחיר, פשוט להחליט, אני מוכר ביקר יותר, או למכור יותר ללקוחות הקיימים. זאת אומרת, להעלות את המחיר ממוצע לעסקה. הדרך השנייה זה לשפר את יחסי ההמרה, שם הכסף. נכון. אם אתה משפר את האחוזי סגירה שלך מ-30% ל-40%, על אותם לידים, על אותו מחיר ממוצע לעסקה, אתה תרוויח יותר כסף. אחוז השארת פרטים בדף נחיתה וכו'. אם הדף נחיתה יהיה ממיר יותר, על ידי זה שתשנה את הכותרות, תשים תמונות, תעשה כל מיני דברים מגניבים, ועכשיו אני לוחץ, ובמקום 1 מ-10 משאיר פרטים, 1 מ-7 משאיר פרטים, אתה תכניס יותר כסף על אותם יחסי ההמרה ואותם מחיר ממוצע לעסקה. ואם תעשה את הכל ביחד, אז אתה במקום שהוא מאוד טוב.